אם אדם מכין צדה לדרך ומבין שהחיים פה הם רק זמניים, ובעצם העולם הזה הוא רק מעבר, ובסופו של דבר מגיעים לעולם העיקרי, עולם הנצח, עולם הנשמות, אז ודאי שיש לזה יתרון גדול למי שמבין זאת. ונסביר זאת על פי מנהג מדינה. היה להם חוק שממליכים מלך כל שנה, אבל מלך שאינו תושב המדינה. ביום בהיר אחד יוצאים השרים מחוץ לעיר, עומדים בשערי המדינה, עובר לו אדם, קופצים עליו, שמים לו כתר על הראש ואומרים לו: יחי אדוננו המלך. הוא נבהל, קבוצה של שודדים ודאי מתנפלת עליו והוא פוחד לחייו. הם מכניסים אותו לעגלה ומובילים אותו לתוך המדינה, והוא רואה סדרות של אנשים עומדים וכולם מריעים לו: יחי אדוננו המלך. הוא פוחד שלא לוקחים אותו לכיכר העיר לעשות בו לינץ', אבל מכניסים אותו לארמון, מושיבים אותו על כיסא מלכות, ועומדים לפניו שרים ואומרים לו: יחי אדוננו המלך. הוא לא מאמין, לא ייתכן שעובר אורח יוכנס לתוך עגלה ויהיה מלך כשאף אחד לא מכיר אותו, ועוד על מדינה גדולה. לכן הוא חושש לזוז. אבל לאחר שעות ארוכות הוא צמא, הוא פוחד לבקש, שזו לא תהיה סיבה להרגיז אותם שיעשו בו שפטים. אבל בלית ברירה הוא אומר: אם אפשר לקבל אולי בבקשה כוס מים קטן. אומרים לו: כן אדוננו המלך. מיד מביאים לו מגשים עם משקעות שונים בכוסות ובגדלים שונים ומגישים לו לשתות. הוא לוקח רק כוס קטנה אחת עם טיפה מים, מזלף על שפתותיו וממתין לראות מה יקרה. שום דבר לא קרה. הוא רעב, מבקש: אולי אפשר לקבל בייגלה קטן. אמרו לו: כן אדוננו המלך. הביאו שפים עם כובעים לבנים גבוהים, עוגות לחמים. הוא לוקח בייגלה אחד קטן, זה עובר בשלום. בסוף הוא מעיז ואומר: אפשר אולי לצאת לעשות סיבוב בחוץ? זה המבחן האחרון. אם יוציאו אותו החוצה, סימן שלא רוצים לעשות לו רעה. מיד הם צועקים: כן אדוננו המלך. לוקחים אותו לעגלה, מלווים אותו שרים, רצים לפניו עבדים, מנגנים בכינורות, והוא מסתובב לכל אשר יחפוץ. מאותו רגע הוא הבין שזה אמיתי, והתחיל לנצל את כס המלכות. כל תאוות ליבו היה עושה. מה שביקש קיבל. ביקש לשמוע שירים, הביאו לו מקהלות, להקות, נגנים, זמרים, הכל. מאכלים מכל הסוגים, טיולים, מה שחפץ. שנה שלמה היה מאושר, מלך, מלך שניצל את המלכות. בתום השנה באו אליו אל הכיסא, הכניסו אותו לעגלה, ליוו אותו עד לשער המדינה, הורידו לו את הכתר, נתנו לו שתי בעיטות והעיפו אותו החוצה. באותו רגע עבר שם עובר אורח אחר, התנפלו עליו, שמו לו כתר ואמרו לו: יחי אדוננו המלך. התהליך חזר שוב פעם על מישהו אחר, רק זה היה פיקח. כל הזמן הוא שואל: אני המלך? אמרו לו: כן. אתם בטוחים שאני המלך? כן. ראה את סדרות האנשים, כולם מריעים לו: אני המלך? כן.
הגיע על הכיסא, אני המלך? כן. אפשר לראות את כל השרים? בבקשה. מי אתה? אני שר האוצר. תגיד לי כמה כסף יש פה במדינה? נתן לו דוח שלם. כן, מי אתה? שר החקלאות. תגיד לי כמה יבול ותבועה יש לנו במחסנים ובאוצרות? אמר לו. מי אתה? אני אחראי על הבנקים. כמה כסף יש בבנקים? אמר לו. ככה התחיל לתחקר את כולם. בסוף שאל, אני המלך? אמרו לו, כן. אמר, אני מבקש שתקנו אי שלם על השם שלי מחוץ למדינה. אמרו, אין בעיה, אדוני, נו המלך. קנו לו אי על השם שלו. אמר, עכשיו תעבירו את הבנקים לאי. תעבירו את כל היבול לאי. תעבירו את כל התבועה לאי. את כל המקהלות והנגנים לאי. את כל האופים לאי. הכל העביר לאי. מה שלא טוב, השאיר. אחרי 9 חודשים ניקה את כל המדינה, ישב על הכיסא 3 חודשים ממתין, מתי יבואו לקחת אותו מהכיסא. בתום השנה באו אליו, הורידו אותו מהכיסא, שמו אותו בעגלה, ליוו אותו עד שער המדינה, הורידו לו את הכתר, נתנו לו 2 בעיטות והעיפו אותו החוצה. לאן הוא הלך? לאי. מי חכם יותר, המלך הראשון או המלך השני? מי יותר חכם, הראשון או השני? שני. עכשיו בואו נראה, מי אתם? אתם הראשון או אתם השני? מישהו חכם מבין שהעולם הזה מקבלים יום אחד בעיתות ומעיפים אותך החוצה. אם אתה חכם מהיום תעביר לאי, תעביר, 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 עוד תפילין, עוד ציצית, עוד צדקה, עוד מעשה חסד, עוד תפילה, עוד קריאת שמע, עוד סוכות, עוד כיפור, עוד תעביר, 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 יום אחד תקבל בעיתה, אבל תהיה מיליארדר שם, שם יחכו לך כל המצוות, בשביל זה נבראת. אבל אם אתה חושב רק פה בעולם הזה לטייל, לאכול, לאכול, לטייל וכל זה, אתה כמו המלך הראשון, תקבל רק 2 בעיטות, ותקבל עונש עליהם גם אחר כך. אז מה החוכמה?